שלום וברוכים הבאים לתל כביש 1, העיר היחידה שכולה כביש 1 יחיד. מה זה? מה זה שם? יש לנו טורנדו! טורנדו מתקרב! פאק! אוקיי, הוא רחוק, אולי הוא לא יגיע? אנחנו נתעלם ממנו כרגע. בכל מקרה, העיר שלנו, כביש 1, שעושה פה כל מיני פיתולים, מגיע לפה, מסתובב, חוזר, מגיע לשם, מסתובב. קיצר, הכל כביש 1. מה שמאוד הקל עלינו מבחינת אוטובוסים, כי יש לנו קו אחד שעובר על כל העיר, אבל יש לנו פה תחנה שאומרת שאין מספיק אוטובוסים. למה רק פה אין? זה מוזר, כאילו, כל שאר התחנות יש, רק פה לא? טוב, אין לי שמץ של מושג, אבל יש פתרון אחד פשוט שאפשר לעשות. אפשר להרחיב פה את המחסן אוטובוסים שלי, עם דבר כזה. יש לי מקום רק לאחד כזה, יופי. בכל מקרה, נראה לי אני יכול עכשיו... לא, אבל מוקצים לקו הזה 26 אוטובוסים, שזה הכי הרבה. במקום הזה יש לנו 26 אוטובוסים. למה חסר לי אוטובוסים? זה לא הגיוני. אוקיי, רגע. זה נעלם, לא חסר יותר. טוב, סק שבור. הטורנדו עדיין שמה, מלחיץ אף אחד. מה זה שמה? מה? יש שמה גוש פיקסלים מוזר. מה זה באוויר? וואט? פה משהו מרחף. זה פורטל ליקום מקביל? מה? זה חץ. אוקיי. פשוט אומר לי שיש שמה נתיב אווירי. אוקיי, זה החצים האלה. פשוט יוסיפו חייזרים. טוב, יש לנו פה בעיה גם של אין מספיק אמבולנסים? אוקיי, אני מניח שקשה לאמבולנסים להגיע, אם צריכים לעשות סיבוב בכל העיר, לפני שמגיעים לבית שנמצא ממש לידם. הפתרון היחיד שיש לי לזה זה להוסיף עוד מרפאות. יש לי רק אחד. אוקיי, הגיוני, כן, שיש להם בעיה. בוא נדרוס פה כמה מבנים. מה יותר חשוב לי, מבנים או שאנשים יהיו בריאים? באמת מבנים, אבל אני כל כך ברירה. בוא נשים שמה אחד, נשים פה עוד אחד, ונשים עוד מרפאה כאן. אוקיי, זהו? בסדר? יש לכולם אמבולנסים בזה? טוב, את זה רק הזמן יגיד. בכל מקרה, אני רוצה להמשיך להרחיב את הכביש שלי, כי יש פה הרבה מאוד ביקוש לדברים שאין לי מקום לשים אותם. עכשיו, אני השתדרקתי פה לכביש של 4 נתיבים, נכון? כזה. אוקיי, פה זה קצת עלייה. אני לא חושב שאני אמשיך ככה. בוא נעשה פה סיבוב, ונתקלתי בכביש המוזר שעשיתי פה. אוי, זה הולך לחרבש לי את כל העיר, נכון? טוב, נעשה מה שאפשר. פה נעשה ככה, אוקיי. יש לי עוד גוש כביש שאפשר לעשות עליו דברים. אני חושב שאני אמשיך להוסיף גם שבילים, כמו שעשיתי אז, שהולכי רגל יוכלו לעבור בין מקום למקום, כדי שלא כולם יצטרכו להסתמך על רכבים. כרגע אין לי גם מעברי חצייה, אז כאילו, לא יכולים לעבור בשום מקום, הדרך, חייבים מוטו, כאילו. אנחנו יצרנו פה אזורים של עיר, האנשים שפה לא מכירים את האנשים של שם, בסוף היא תפרוץ מלחמה או משהו, אני לא יודע. בואו נחבר אותם. בואו נעשה להם, אם אני מוסיף פה שביל שיעבור לכאן. אוקיי, זה שם פה מעבר חצייה, זה כבר טוב. בואו נשים את השביל שימשיך. עכשיו, זה לא רמאות, כי זה לא כביש, אוקיי? זה שביל, זה רק להולכי רגל. אוקיי, נראה לי חיברתי. באמת חיברתי רק פה, כאילו יש שביל כזה גדול. מי שגר שמה ורוצה לעבור לצד שני, הוא צריך לעבוד לפה. טוב, זה מה שיש כרגע, די להתלונן. אגב, לגבי כיכרות, חלק אמרתם, אני יכול, חלק לא. אני כרגע לא אשים, נראה איך אני אסתדר. נעשה הצבעה מסודרת בעתיד. אוקיי, יאללה, הם מבנים שהם רוצים. רוצים בתים קטנים. אני לא רוצה לשים להם בתים קטנים. אני רוצה בתים בינוניים, ואני רוצה לשים אותם לא פה, באזור תעשייה, לא. אני אשים פה, נגיד. הנה, הם כבר בונים, מצוין. בוא, אני יכול לעשות בתים עם חנויות. בוא נעשה גם את זה. זה יהיה כזה מעבר כזה חלק. בתים, בניינים פה, בניינים עם חנויות כאן, חנויות. ואז הבנתם? גם ביקוש לחנויות, האמת. למה הם לא בונים לי את הבתים עם החנויות? טוב, נעשה פה חנויות ליד, ואני רוצה להשאיר פה למפעלים. יש לי טיפה ביקוש. בוא נעשה את זה פה בקצה. מפעלים. אוקיי, ויש לי ביקוש לבתים קטנים שאני הולך להתעלם ממנו לגמרי. אני רוצה הכל בניינים. אפשר לראות ממש את ההתפתחות של העיר. כאילו, בהתחלה זה הכל בתים קטנים כאלה, בתים פרטיים. ואז הם ממשיכים בכביש, פה עושים סיבוב. פתאום יש לנו בתים בינוניים כאלה צמודים. ואז הם ממשיכים, עוד, יש לנו פה בניינים כבר. ואז זה הכל בניינים. איפה טורנדו? הוא הלך, אוקיי. סתם מלחיץ אותי עם טורנדו. טוב, בכל מקרה, עכשיו, אני רוצה למצוא דרך שאנשים פה יוכלו לעבור ממקום למקום. איי, מה זה? יש לנו פה בעיה של מתים גם. וואי, וואי. אוקיי, אני יכול לעשות בית קברות כל כמה מטרים. יש לי רק אחד כרגע. בוא נעשה עוד אחד, נגיד פה. הנה, יש לכם פה עוד בית קברות. אני לא יודע איך הוא יגיע לבתים שכאן, אבל יש פה. טוב, עכשיו, מבחינת החבורה הציבורית שאני רוצה, אני רוצה להקל על אנשים לעבור. אוקיי, מה יש לנו פה? מטוסים. האם אני אעשה נמל תעופה ענק כדי להגיע לצד השני של העיר? הבעיה שלי שאני לא יכול להוסיף כביש שילך לנמל תעופה. אני חייב לשים את זה בכביש שכבר יש לי. איזו תחבורה ציבורית יש לי פה? רכבת. אוקיי, רכבת זה לא כביש, אבל אין לי נקודות. לא, בוא נפתח פה, בוא נקנה פה עוד אזור למעלה, ואני אצטרך להמשיך את הכביש ככה ישר אולי, ואז נשים פה את הנמל תעופה. אוקיי, זה יכול לעבוד, זה לא עושה להם מלא רעש. אולי, לא, למי אכפת, יאללה, בוא נשים פה נמל תעופה. רגע, אבל אם אני רוצה שהם יטוסו לצד השני, אני חייב גם פה נמל תעופה. אוקיי, פאק. אני אצטרך להרוס פה את כל הבתים אם אני שם פה נמל תעופה. לא רק בתים, יש לי גם בית ספר, מרפאה. אוקיי, עד כמה אני רוצה נמל תעופה פה? באמת, אני די רוצה. אוקיי, רגע, אני לא חייב להרוס מה ששם. אני יכול אולי לשים את זה פה? לא, זה לא ייכנס, יש פה ערים. כן, אני חייב להזיז את כל הבתים שפה. טוב, נו, יאללה, פרויקט.
פרויקט אוויר, איפה נדחוף עכשיו את המרפאה? הנה, אותו דבר צד שני, נדרוס פה בתים. זה בתים קטנים, אז אני לא מעוות פה הרבה אנשים. את הבית ספר, אנחנו נשים, אין לי מקום. בוא נעביר את החנייה מקום. לפה, גם אין לי מקום, יש פה שביל. ככה? או, הנה, אוקיי. את הבית ספר לפה, יש פה עוד חנייה. נשים אותה כאן, אוקיי. יש לי פה פארק, שדרס בתים, דרס חנויות. אוקיי, נראה לי זהו. אני יכול לשים את הנמל תעופה שלי? לא, הוא מתנגש עם משהו, אני לא יודע עם מה. אולי החניון הזה פה? בוא נעביר את זה לפה איפה שהחנויות, המפעלים. זהו, נראה לי לא השארתי כלום. תן לי לשים את זה בבקשה, נו. לא. אוקיי, רגע, אני שנייה אקנה גם פה את האזור פה, כי אני פחד שזה הבעיה שלי. באמת, עכשיו שאני חושב על זה, יכלתי לשים את זה כך. בלהעביר פחות דברים. אבל בסדר, רגע, אתה עדיין לא נותן לי אבל, למה? כי יש פה את הכביש המהיר. או, הנה, פה אני יכול. אופה. עיר קטנה, יש לה שתי נמלי תעופה. נטו כדי להגיע מצד אחד לשני. רגע, מה זה? למה אין חשמל? רגע. אני צריך חבר לה. קבל תת ימי פה. אוקיי, הלו. קודם כל אני צריך את העמדה הזאת, שאליה אני חבר את הקבל מתחנת כוח. אוקיי, עכשיו זה בסדר? לא, נראה לי אני לא מייצר מספיק פשוט. מה, אני צריך עוד אחד כזה? אני יכול לבנות כזה עם גז, שייצר חשמל עם גז. זה יותר טוב? בוא נראה, הפחם מייצר לי 20 מגוואט, והגז 250. אוקיי, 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 אני רוצה את זה. איך אני... למה אין לי מקום? יש פה נמל תעופה. כאן אני יכול? או, הנה, שמתי זה פה. הרסתי קצת מפעלים בכל התהליך הזה. רגע, אני רוצה להחזיר אותם. עושים פה מפעלים, פה וכאן. אוקיי, בוא נראה. עכשיו אני מייצר מספיק חשמל. תכלס, אני לא צריך את הפחם, אם יש לי את זה, כאילו. בוא נהרוס את הפחם. ביי, פחם. סתם בזבז לי כסף. אוקיי, אז יש לנו שתי נמלי תעופה. אני צריך רק איזה קו אווירי שיגיע, שיצא מפה ויגיע לשם. בוא נראה. וואי, בזבזתי מלא כסף על נמל תעופה. עלה לי איזה מיליון במשהו לשים שתיים. בוא נעשה מטוס שיוצא מפה, מגיע לכאן, ואז חוזר. זהו, זה הקו. בוא נעשה עוד אחד שיוצא מפה, מגיע לכאן, ואז חוזר. ונעשה איזה שתיים החוצה. אני יכול לעשות שהם ייצאו גם, שייצאו לגמרי מהיר. בוא נעשה שייצאו, הנה פה, מהחצי המרחף. שייצאו משם, יחזור לאותו מקום. אחד שייצא, גם מצד שני נגיד, אבל הוא יחזור לנמל תופעה שני. אנחנו נעשה קצת בלגנים. טוב, כן, זה נראה תקין, זה נראה כמו עיר של 5,000 תושבים. מה זה 5,000 תושבים? זה כמעט קיבוץ. זה לא קיבוץ, אבל זה עדיין עיר מאוד קטנה. ויש להם שתי פאקינג נמל תעופה. טוב, אני מקווה שזה יעזור להם לעבור מצד אחד לשני. אני רוצה להמשיך פה, הם רוצים עכשיו, הם עדיין רוצים בתים קטנים, אני לא רוצה לבנות לכם בתים קטנים. תעזבו אותי בשקט. אני כן יכול לעשות לכם חנויות. עלינו, אנחנו בום טאון. קיבלנו מלא כסף, נקודות, אוקיי. אני צריך את הנקודות. רגע, קודם כל אני רוצה לשים פה חנויות. רגע, את כמה רועש נמל תעופה? בוא נראה שיהיה. באילת היה להם נמל תעופה בתוך העיר, אז למה אני לא יכול? אוקיי, נראה שזה לא כזה רועש. מעניין. מעניין שהמטוסים לא רועשים, אוקיי. בוא נשים פה עוד בתים. למרות שהם ביקוש כרגע לבתים מלונים, אני שם להם. חנויות הם בונים לי גם. יודעים מה, אתם אוהבים חנויות? בוא נעשה שאנשים נוחתים פה, בעיר הזאת. אני לא יכול פה כלום, כי זה נמל תעופה נחשב. כל האזור הזה. אוקיי, בוא נשים להם פה אז. אתם יודעים מה כן צריך אבל? שהם נוחתים, שיהיה להם איזה שביל, איזה מעבר חצייה, כדי שלא יצטרכו לנסוע ברכב. רגע, מה, איפה אני אעשה פחות נזק? נגיד כאן. אוקיי, הנה. בואו אתם יכולים פשוט לבוא לכאן, יש מעבר חצייה, הם חוצים, מגיעים למעבר חצייה כאן. בית, האמת, כדאי שאני אוסיף פה גם קו אוטובוס. בכל המקטע החדש שאוספתי, אין להם קו אוטובוס, בוא נוסיף. אוקיי, זהו. עכשיו גם אוטובוס מגיע לשם, יש להם דרך להגיע לכל מקום. אני לא רוצה לשמוע יותר תלונות. אני לא רוצה לראות פקקים, אין לי פקקים את האמת. הקטע עם הכביש האחד הזה רץ ממש סבבה. אולי יש פה טיפה עומס? ואנשים נכונים לי פה על הכביש, אני לא רוצה את זה. אני לא ביטלתי את זה. בוא נבטל את זה על כל הכבישים. אוקיי, נראה לי זהו. שמתי פה הרבה מאוד עצים, מקום להחנות אין. טוב, בוא נראה איך הנתינים שלי סוגדים לי. בוא נראה מה הבעיות שלהם. הם לא אוהבים שלהם אינטרנט מהיר. אוקיי, אנחנו נפרוס לכם סיבים, סבבה. ג'יגה סימטרי לכולם. פרטנר בזק סלקום, תקרו אותי בתור נציג. אוקיי, יש להם בעיה של רפואה. אין להם כבר בעיה של רפואה. זה נעלם. בעיה של רעש. אוקיי, אין מה לעשות. יש לכם נמל תעופה בתוך העיר. שתי נמל תעופה בתוך העיר. אתם תחיו ברעש, אוקיי? תשלימו עם זה. אבל אינטרנט, אני בהחלט יכול לסדר את זה. אני רק צריך לשים פה אנטנה ענקית איפשהו. זה האנטנה הקטנה, אני רוצה את האנטנה הגדולה, זאתי. ונשים אותה בכניסה לעיר, אם זה ייתן לי, זה לא נותן לי. נשים את זה פה, במקום הבניין. וקיבלנו מבנה חדש, Old Factory Condos. הוא מעלה את השמחה של האנשים באזור, אוקיי, אנחנו נשים את... איפה אנשים מבועסים? אין לי, כל האנשים שלי שמחים, הם כולם אוהבים את העיר הזאת. הם כולם עברו לפה כי הם חושבים שכביש אחד, זה הדרך קדימה, זה העיר של העתיד. עיר שכולה כביש אחד, פחות זיהום,
עזבו את זה שצריך שתי נמל תעופה בשביל שאנשים יוכלו לעבור ממקום למקום. רגע, אני רוצה לראות מטוס שיוצא מפה ואשכרה עובר לצד השני. יש פה מטוסים שנוחתים, אבל זה מרחוק נראה לי. הנה, נגיד המטוס הזה. בוא, אני יכול לעקוב אחריו? הנה, בוא נעקוב אחריו. הוא מחכה לאישור המראה, ו... ורום ורום ורום. סאונד אפקט. הוא ממריא, והוא הולך ל... או, אוקיי, אוקיי, עושה סיבוב. או, עושה סיבוב. What the fuck? מה עושה? עושה ספירלות באוויר. הוא משוויץ, תראו אותי. לא, הנה, הוא נוחת פה, אוקיי, הוא נוחת בצד השני, יופי, אוקיי, זה המטוס. כמה אנשים יש עליו? יש עליו 70 אנשים. 70 אנשים, רק על המטוס הזה, יש פה מלא מטוסים. רק עליו, 70 אנשים החליטו שהם רוצים להגיע לצד השני של העיר, והדרך הכי טובה לעשות את זה, זה בעזרת מטוס. לא אוטו, לא אוטובוס, לא. מטוס, זה הדרך הכי טובה. אני יכול לעשות שזה יהיה חינם? אני יכול לעשות שזה יהיה חינם. וואו. אוקיי, אני רוצה שהטיסות בתוך העיר יהיו חינמיות. לא טיסות שמגיעות מפחוץ. בוא נעשה את זה זריז. זה קו שבתוך העיר, מחיר אפס. זה אומר שאני צריך לממן את כל זה. עכשיו בעצם הממשלה תממן את זה. כי אני מקבל כסף כל פעם שאני עולה רמה. מי מביא לי את הכסף הזה? הממשלה. כל זה בעצם תרמית כדי לקבל כסף מהממשל שלנו. בכל מקרה עשיתי את זה. הטיסות בתוך העיר חינם, מחוץ, לא, זה עולה כסף כבר, זה טיסות רציניות יותר. יש לי פה מבנה נטוש, לא לעניין. נעיף אותו. אוקיי, מבחינת ביקוש, אין לי יותר מדי ביקוש לגור פה. מה חסר לכם בעיר הזאת? מה אני יכול להוסיף? חנויות אולי? יש לי פה איזור ריק שמעצבן אותי, ואני לא יכול לשים פה כביש. אלא אם כן זה יהיה אותו כביש שחוזר לפה. אם אני אעשה שהכביש שלי עושה פה סיבוב, עובר מעל המפעל, אני לא יכול להעביר אותו מעל המפעל, אולי מלמטה? עובר פה מלמטה, מגיע לכאן, ואז עולה, ואז הוא ממשיך ככה. אוקיי, זה לא טוב. לא יהיה לי פה מקום לכלום. אוקיי, לא משנה, קבלו ביטול, תוכנית לא טובה, תוכנית לא טובה. ניסיתי להתחכם ושילמתי את המחיר. זה עלה לי כמה אלפי דולרים. אוקיי, אם אני רוצה להמשיך את הכביש באמת, יש לי פה קצת אר, יש לי פה נמל תעופה, ואני אשטח את האר פשוט בזהו. בואו נעשה רגע לעשות ככה, נעיף את כל זה. אוקיי, אוקיי, עכשיו יש לי מקום, בערך. בואו נעשה ככה. אוקיי, ופה נשנה פה טיפה טכניקה, כי יש לי פה את המקום הזה שאני רוצה להשתמש בו. אני חושב שאני פשוט אעשה זיגזג כאן, משהו כזה. אוקיי, זה יספיק לי לבינתיים, ואז אני אמשיך את זה מפה. וואלה, אני בשוק שהעיר מתפקדת עדיין, כאילו. באיזה קטע. קיבלתי נקודות, בואו נראה. מה אני יכול להביא להם? רכבת. רכבת? יכול להביא להם רכבת, שיגיעו גם ממקום למקום. רגע, מה? וואט? מה? מה הולך שם ברקע? מה עובר על המטוסים שלי? טוב, בכל מקרה, מרכז חלל נחמד, אני לא חושב שהם ירצו להגיע לחלל ואז לחזור, כדי לעבור לצד השני. או, טראם, נכון, יש את טראם. בוא נפתח טראם. או, לא, לא, רכבת תחתית, רגע, לי כסף, פאק. לא כסף, נקודות. טוב, אנחנו נצטרך להשתדרג בעיר כדי שנוכל לפתוח רכבת תחתית. רכבת תחתית, באמת, זה הפתרון הכי טוב, כי זה לא כביש, ואני יכול לשים תחנה איפה שאני רוצה. אני כרגע רוצה קצת לשמח את האנשים שלי, אני רוצה שיותר אנשים יבואו לגור פה, אז בוא נשים להם פה קצת פארקים, נדרוס פה קצת חנויות, נדרוס את העסק משפחתי הזה בין 30 שנה, בשביל לשים פארק, זה ישמח אותם. שים עוד פארק פה. לא יודע, אין לי כבר מה לעשות. תבואו לגור פה כבר. זו עיר טובה, אני מבטיח. זאת אומרת, זה נראה כמו נודל או ספגטי כל ה... לא יודע, אולי אני צריך לקרוא לעיר שלי קריית ספגטי. אם אני מתווכח בכלל, זו הסדרה שלי. אני קורא לזה קריית ספגטי. אני לא איטלקי, אני די בטוח שככה רשמי ספגטי. מוזמנים לרדת עליי בתגובות. אוקיי, יש לי פה מרפאה שהכביש שלה לא מחובר לכביש. אוקיי, אולי בגלל זה אין לאף אחד אמבולנסים. בוא נשים את זה יותר... אבל אני הולך לדרוס את המבנה. טוב, נו, יאללה, למי אכפת? בוא נשים את זה פה. ובמקום זה, הנה, כבר בונים לי משהו קטן. איזה יופי. טוב, עליתי על בעיה חדשה, יש לנו פה שריפה. הקבעים הכי קרוב שלי נמצא פה למטה. זה אומר שכדי להגיע לשם, הוא צריך לעשות את כל הסיבוב משם, דרך פה, דרך הבניינים, להגיע לקצה השני של העיר, מפה, קיצר, לא, לא, לא טוב. נשים פה עוד קבעים, כאן, ונשים עוד אחד, שיהיה לי כבר, פה, בפנייה. בתאמת פתחתי את הטראם הזה, אבל אני לא יודע איפה לדחוף את זה כל כך. העיר די צפופה גם ככה. אולי טראם עם שתי תחנות שיגיע פשוט לצד השני, אבל יש לי כבר את הנמל תעופה בשביל זה, מה אתם צריכים עוד משהו? מעדיף בשביל זה לחכות לעקבת תחתית. מה שלומנו מבחינת חינוך? אנחנו יכולים לחנך עד 800 אנשים, ורק 327 הולכים לבית ספר. זה מבחינת תיכון. אוקיי, עכשיו מתעולנים שאין להם שירות דואר מספיק טוב. מה, אני... מה אתם צריכים דואר? מי משתמש בדואר? בוא נעשה... פתחתי את זה, אוקיי, את הדואר. אז בוא נשים להם עמדת דואר. פוסט אופיס נשים. אני לא יכול, לא יכול פה. בוא נשים את הדואר כאן. אני דוחף הכל לפינה הזאת כבר. ונשים טיפות דואר בכל מקום, יאללה, בוא נשים כאן. וואי, אני צריך לשים בכל צד של הכביש, כי אין להם איפה לחצות. בוא נשים מלא, פשוט מלא טיפות בכל מקום. אני לא רוצה לשמוע תלונות. טוב, נהיה לי מספיק טיפות דואר, לא? אני רוצה לשים גם את הפוסט-סורטינג פסיליטי הזה, שהם כאילו ממיינים את הדואר, אבל אין לי כסף לזה. או, אין להם פה ביוב, מה? למה? למה הם פה ביוב? רגע, אני לא עומד בלחץ של הביוב, כי אולי זאת הבעיה שלי. בוא נשים להם עוד ביוב פה. נכון, כולם מחרבנים כל שנייה. נשים את זה כאן. או, הנה. בתאמת מים, אני צריך גם לשוב עוד. למזלי, עשיתי פה כביש שמוכן מ
מראש, לשים כמה משאבות מים. ביה, אני לא שואב את המי ביוב, שזה תמיד טוב. איכס, תראו את המים פה, איכס, גול נפש. הכל מלא חרה. אוקיי, כל פעם פחות מרוצים על הדואר, אבל אני הרגע שמתי לכם את הדבר הזה. אני מתחיל לשאר בלי כסף, אני... יכול להיות שאני לא מרוויח כסף? לא, אני מרוויח כסף. אני פשוט מבזבז מלא, אני כל הזמן קונה דברים. וואי, ממש רוצים בתים קטנים, אני לא רוצה לבנות לכם בתים קטנים, נו. זה הביקור שייכת שיש לי לבתים. וואי, יש לי פה אזור חקלאות מצוין. שמתי על זה נמל תעופה. יש לי גם למטה, אבל פחות טוב. חבל שאני לא יכול לפרוס עד לפה כביש. תאמת כן, מה אני אעשה עם האזור פה למטה? לא התחלתי מכאן, שזה בדיעבד טעות, אולי נצטרך לפרק את הכביש פה, להוציא כביש שיגיע לפה למטה, יעשה פה סיבובים, ואז יחזור לפה. כי זה יהיה מוזר. טוב, אני עוד שנייה עולה רמה, אני חייב רק לבנות משהו. בוא נראה, מה הם רוצים שאין להם? לא יודע, יש לכם הכל. לא יודע, אולי הרכבת פה? יש לי פה רכבת. בוא נקנה פה את האזורים למעלה. אנחנו ככה נצטרך לקנות אותם. את הכביש פה אני חושב שאני אקצר כאן, ואז אני אוכל לפרוס ככה. בתחנת רכבת... וואי, קשה לשים את זה. אני חושב שאני אשתמש בכביש פה, אבל... אם אני אשים את זה פה... אבל זה רק המחסן של הרכבות, אני צריך... תחנת רכבת זה זה. אבל זה נטו כדי לצאת מהעיר, אפילו זה לא... זה לא כדי להגיע למקום השני. אני רוצה לראות תחנת רכבת של קרגו. אני יכול לשים אותה כאן. אה, עלינו רמה! ביזי טאון! קיבלתי 1,600,000, יופי. זה מה שרציתי. אני לא מצליח את התחנות רכבת. רגע, בוא נעשה הפרדה קצת ביניהם. וואי, אני חושב שאני צריך להעביר פה את הכביש מתחת לאדמה. אוקיי, עכשיו אני רוצה להעביר פה מסילה, מסילה, מסילה. אני גם הכל חייב להתחבר לפה. תמיד לא, זה לא חייב להתחבר לפה, מה אני עושה? אני יכול אחד שיתחבר לפה, כי זה רק כדי להעמיס דברים, כאילו, לסחורה בכאלה. תמיד הדבר הזה רוצה הרבה יותר כביש ממה שיש לי, תראו, הוא רוצה כביש בכל מקום. אוקיי, אני אבטר רגע על סחורה, בואו נעיף את זה, נסתדר עם זה אחרי זה. נחבר את הרכבת ישירות למסילה שיוצאת מהעיר. טוב, זה רכבת קצת מוזרה, זה לא התחבר בכלל, למה? אוקיי, עכשיו זה התחבר, עכשיו נחבר רק את הצד פה. אוקיי, חיברתי הכל בצורה מאוד מוזרה. ואין לי מושג מה אני אעשה עם הכביש שלי עכשיו. רגע, בוא נעשה רק קו רכבת שיצא מפה, יגיע למחוץ לעיר כאן, ואז יחזור. נעשה עוד אחד גם, שילך אבל... אין צד שני, אוקיי, פה נגמר המסילה, חשבתי יש גם צד שני. אוקיי, אז כולם יצאו מהצד הזה, אוקיי. טוב, זהו, יש לי שתי קווים שעושים בדיוק את אותו דבר. זהו, מבחינתי רכבת יש לי. וקיבלתי עוד נקודות, זה אומר שאנחנו יכולים לפתוח את הרכבת התחתית, שזה תכלס הפתרון הכי טוב לתחבורה ציבורית בעיר. בוא נראה איפה אני יכול לדחוף לעזאזל, רכבת תחתית. קודם כל צריך מקום כדי לאחסן אותם. באמת זה, אפשר להשתמש באותם מסילות? אני לא חושב שזה ייתן לי. לא, אני לא יכול לחבר את המסילות של רכבת תחתית למסילות של רכבת. שזה לא נכון, יש הרבה ערים שכן עושים את זה. מחברים בין המסילות. אני לא יכול, זה לא נותן לי, אז נעשה, לא יודע, את האזור איפה שמאחסנים את הקרונות וכל זה פה. ועכשיו אני יכול להתחיל לפזר תחנות רכבת תחתית. אנחנו נעשה אחד, איפשהו פה, נדרוס פה בית, יאללה. ונדרוס כמה בתים בשביל זה. נעשה כמה שפחות, בלי ברירה. ליד הנמל תעופה אני חייב. וכפרויקט עתידי, שיהיה לנו פה עיר, אני אשים גם פה. טוב, נהיה לי זהו, יאללה, בוא נתחיל לחבר אותם רק עם מסילות, מתחת לאדמה. אני באמת לא טוב בזה בכלל, אז אני פשוט... כשם העיר, אני הולך לעשות ספגטי מכל המסילות, עד שזה ייראה לי הגיוני. אוקיי, די חיברתי את כל התחנות, אני רק צריך לסגור את הלופ איכשהו. אני פשוט אעשה ככה. ואני עדיין צריך לחבר את התחנה הזאת מבחוץ. יאללה, אני אביא מפה פסים, ככה. ואז פשוט נחבר את כולם לפה, בצורה הכי אקראית שיש לי. תראו את הדבר הזה, תגידו לי שזה לא ספגטי. אני באמת גרוע בלחבר מסילות, אני לא יודע איך עושים את זה בצורה טובה. בכל מקרה, עשיתי את זה, יש לנו פה את המסלול התת-קרקעי. אתם יודעים מה, אני יכול לעשות יותר מזה, אני יכול לחבר השכרה, נגיד מפה לכאן. כאילו לעשות כל מיני דרכים עקיפות, כי אני לא מוגבל פה למסילה אחת, זה לא כביש. אוקיי, בעד אני יכול לעשות כל מיני קווים שפשוט יגיעו יותר למקומות אחרים. נגיד עכשיו, בואו נעשה קו שבא מכאן לפה, לא יודע, עובר, אתה לא יודע מה הסדר, אני פשוט זורק תחנות שיסתדרו. אני לא יודע מה עושים, אני מבלגן את העיר הזאת. אני רוצה לסגור את הקו, איך אני... אוקיי, הנה פה. אני גם לא רואה כלום. אני עובר צבעים, איפה הקו? זה ירוק על ירוק? זה חום בכלל? אני לא יודע. אני פורס עוד קווים שיבחרו לעצמם איזה קו שהם אוהבים. טוב, לא יודע, עשיתי שתי קווים. בואו נראה כמה אנשים נוסעים בהם. ולפי זה נדע אם עשינו עבודה טובה, אני מניח. אני יכול כבר מעכשיו לראות. כרגע 0% אנשים משתמשים ברכבת תחתית. מצוין. תמיד גם במטוסים לא משתמשים בהם יותר מדי. יש פה כרגע 9 נוסעים, 3 נוסעים. אולי תלוי מתי יוצא המטוס וזה. הנה, נגיד עכשיו יש 14. נגיד אוטובוס, יש לי קו אחד, 377. הנה, זה כל הזמן משתנה. אבל אוטובוס משתמשים מלא. טוב, קיצר, זה העיר שלנו בינתיים, עיר קירת ספגטי. נקראת ככה כי זה הכל ספגטי אחד ארוך של כביש. אני מקווה שנהנתם, תתנו לייק אם אתם רוצים לראות פרקים, בין נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.